נמצאים בעצם בשכונה שנקראת רמות רמז. מה שמיוחד בשכונה הזאת זה שהיא בין השכונות היחידות או הראשונות בארץ שהתחילו בה את נושא התאמה. בהתחלה זה היה חיזוק, אחרי זה פינוי. במקום בניינים מתפוררים שנבנו על ידי שיכון עובדים בשנות ה-50 ותחילת ה-60, עשו חיזוק, התחדשות עירונית, והכניסו פה למעשה אוכלוסייה, לא רק של משקיעים, אלא להפתעת כולם, זה הצליח להכניס דם חדש. כי המקום בעצם מאפשר לגור במקום שהוא מאוד קרוב, רחוב חביב הרייך שמשוייך לרמות רמז, בעצם מאוד קרוב לכבישי גישה. נווה שאנן, אם זה קרבה פה לגרנד קניון, אנחנו במרחק ממש הליכה מהטכניון, כבישי גישה של יציאה, אם זה כביש המנהרות, 22 וכדומה. מאוד קרובה לאוניברסיטה, לא מרחק הליכה, אבל ממש כמה דקות נסיעה. נגישה גם ליציאה לכיוון תל אביב, גם יציאה לכיוון צפון. ובגלל זה הרבה משפחות צעירות מגיעות לפה ונשארות פה, כי זה הפך להיות באמת אחלה של רחוב. היום משפרי דיור בעצם מחפשים דירות שהן במפלס אחד, לא קומות, מה שיש פה בהרבה מהאזורים מסביב, אז באמת יש להם את המענה הזה. ויש פה גם כמובן מענה לזוגות הצעירים, דירות קטנות יותר, 3 חדרים, 4 ו-5, באמת כל אחד יכול לבוא ולמצוא את עצמו פה. יש לא מעט משפחות שעוברות מפרויקט לפרויקט. הם התחילו בדירת 3 חדרים, עברו ל-4, אחרי זה קנו 5, חלק עברו לפנטהאוזים לדירות גן. אם בארץ עדיין מדברים על זה שיש חבלי לידה של תמ"א, פה אנחנו כבר ממש רואים שכונה כמעט שלמה שממש שינתה את פניה. למרות שבאמת יש פה בנייה מאוד מאוד מסיבית, עדיין הבנייה מקיפה בעצם את הריאה הירוקה פה, מה שמאפשר להיות פה בפארקים, יש פה כמובן גם בית ספר בתוך השכונה עצמה, יש פה שבט של הצופים, יש פה קהילתיות של כל הרחוב עצמו. בדרך כלל הדילי של שכונות חדשות קצת מרתיע אוכלוסיות צעירות שרוצות את הגני ילדים האיכותיים והבתי ספר, שכאן כבר היה קיים בילטין, ואך טבעי היה שההתפתחות תהיה מאוד מהירה, וזה עזר מאוד להתחדשות העירונית בשכונה. היא שכונה שהיא סולידית, המחירים שלה הם איפשהו הייתי אומר באמצע? ראשית, מי שרכש פה בתחילת התהליך של ההתחדשות העירונית כבר הרוויח בין 15% ל-20%, אבל לעניות דעתי יש מקום לעוד טיפוס במחירים, מהטעם הפשוט שהיום הדירות בסביבה, הדירות החדשות, נמכרות בסדרי גודל של בין 12,000 ל-14,000 שקל למטר בממוצע. לדעתי היום היא כבר בסוף הפרויקטים, לדעתי יש עוד 2 או 3 פרויקטים שהם בשלבים כאלו או אחרים של בנייה, ואני חושב שכל מי שרוצה לבוא ללמוד איפה ואיך לעשות תמ"א, זה המקום לבוא ולהסתכל עליו.